למרות שכבר ראינו אותו עונה בכמה עבירות די שטותיות, גיא כהן מחכה את הזריקה, את המשקוף מימון, איזו הגנה של אמיר אהרון, הנה בא מהפינה רוזנטיים בפתיחת הדרבי, בינתיים הגבולות הוצבו על ידי מכבי ראשון, בסוף סוף שער של אחרי זריקה, ניסיון להניע כדור מהר, אולי לשחרר את בוטוליה, גיא כהן, הישיר לגוף של... למרות יתרון חמשת השערים של מכבי ראשון לציון, אין חיוכים, אין צחוקים בפסק הזמן הזה, יש... הכי גדול במשחקי דרבי עמד על 12 שערים, פעם מזכות הפועל, פעם מזכות מכבי, וגם הפעם שלו שנייה בסך הכל, שנייה משמטר, ושוב שקלושי נע... מה, שקלושי אחת המחמאות הכי גדולות מבחינתו, אנחנו דיברנו על המאצ'אפ בינו לבין סטויאקוב. 15 דקות, 15 שניות לסיום המחצית הראשונה, מימון שולח את זה לפינה, סוף סוף אתה רואה בשלשה האחורית כל הזמן, חבר ראשון למדה לקח מהמשחק הקודם, אנחנו רואים הרבה סטארט השאר, מול בוטוליה, נכנסת איתו בוטוליה בסוף צריך לנטר אותו לאמצע, פועל ראשון מנסה להפיל את הפינות, עושה בוטוליה מכניס כדור טוב, לפ לפ כובש העמוד, הכדור הזה של מימון יפה מאוד להרשקוביץ, הרשקוביץ מסיים את זה, לא מרגישים את בוטוליה, לא מרגישים את עידן מימון לקראת הישר של מעקב, אבל והפועל ראשון גם שרגת לידיים שלה, הולכת שוב אחד על אחד, שער נעלה של חממי, מזכיר לי קונוסים וטבעות בווינגייט, אתה יודע, יש שם הרבה סביבם, כן, הייתה הפועל ראשון שהייתה ברמת אנרגיה כזאת בדרבי הקודם, לא מצליחה היום לייצר אותה, שוב שקלוש, יש מאוד חשובים של מכבי ראשון, גם העונה ברמה האירופית, במוקדמות אבל מכבי בסופו של דבר זכתה כאן באליפות, בסדר, אבל אתה יודע, זה גם כן היה בשנייה האחרונה מול שקלושי, יש יתרון להפועל ראשון, תוך כדור להרשקוביץ, מעדיף את זה, מקפל בחזרה ושקלושי יוצא, רוזנטל, כדור משיכה, הסימון היה לרושקה בתוך הצבע, לא יודע מה הייתה שם עבירה, בוטוליה עם 3-3. הנה מימון, מוריד כדור להרשקוביץ, נעצר בעמוד, בוטוליה. יוני רוזנטל מנסה להוביל מעבר, ואף אחד לא משתף איתו פעולה, במקום להישאר. חבר'ה, ב-23 דקות בוטוליה עם הכדור הזה, סקור נמוך מאוד, איזו יד יש לבחור, שישה ש... ולבוא עם כוחות מחודשים למחצית השנייה, תנועה יפה, תנועה יפה מאוד של... שמע, אם הוא לא יכול היה להיות לזרוק אמצע, הוא יזרוק עכשיו, מה קרה? שקלושי יוצא, מפגע בפינה, מוסקוביץ', מיטרוביץ', שקלושי מחכה ראשונה של זה גם במשחק, חליפי שם כדור אחד מהקף בפנים, מה עם הכדור השני? באותו מקום שוב מכבי תל אביב מפלסת דרך חזרה, מיטרוביץ', מה אתה עושה? אלוהים אדירים, כדור טוב מאוד ולנצמן, איזה זה האיש, אולי עכשיו השוויון, לנצמן, מוסקוביץ', מכבי תל אביב, מיטרוביץ', חליפי, כדור מצוין.